שבוע טוב לכולם, ושלום, אני גלי, הרבה גלי סניר, רבת הקהילה בצור יצחק, ויש לנו איזה מסר קטן לחג החנוכה. אז כולנו מכירים את הסיפור של נס פך השמן, נכון? זה אחד הסיפורים המרכזיים ביותר שכולנו מכירים, הוא מופיע לנו בתלמוד, במסכת שבת, מסופר לנו כשהחשמונאים שחררו את בית המקדש, אז הם לא מצאו בעצם אף שמן כדי להדליק את המנורה, והם חיפשו וחיפשו, ואחרי חיפושים רבים הם בסוף מצאו קד שמן קטן, סגור בחותמת הכהן הגדול, ואיתו הם הדליקו, היה אמור להספיק ליום אחד, ובסוף הספיק לשמונה ימים. וכתוב לנו בתלמוד שבזכות אותו נס אנחנו חוגגים את חנוכה שמונה ימים. עכשיו אנחנו גם מסתכלים רגע בזווית היסטורית. בזווית היסטורית אנחנו יודעים שיש בעייתיות מסוימת עם הסיפור. בספר החשמונאים הקדום, כשמתואר השחרור של בית המקדש, זה לא מופיע. זה מופיע, הסיפור, העדות הראשונה מופיע רק 150 שנה אחרי. אבל למרות שיש בעייתיות מסוימת היסטורית, יש בסיפור נס פך השמן הרבה קסם והרבה אמת שקשורה לחנוכה. זה מספר לנו כשהחשמונאים הגיעו לבית המקדש, הם היו צריכים בעצם ליצור משהו חדש. לא היה להם את השרשרת, היוונים שהיו בבית המקדש חתכו את השרשרת, את המסורת ואת השרשרת, והקד שמן היה איזשהו יד וזרוע שלוחה מן העבר שהביאה להם את קד השמן הקטן, שהוא המסורת היהודית, שהוא המשך התרבות היהודית שיש לנו פה בארץ ישראל. ואשרינו שזכינו אנחנו גם להמשיך לחגוג את חג החנוכה במקום שחגגו בו החשמונאים את חג החנוכה.